טוב, בואו תגיעו, תגיבו. איך היה לכם האימון? קשה מאוד. לא נתקלתי בקושי כזה. ידעת שהוא הולך להיות מטורף? לא, ידעתי, לא ידעתי שזה כל כך מטורף. מה אתה מרגיש בגוף? שירות, חפרות. היה לך פעם דבר כזה, אימון כזה? לא נתקלתי. היה קשה ברמות, משוגע באמת. מרגישים בעלי האחור את הרגליים האחור, כל הגוף כואב. באמת, אימון משוגע. אתגר לא נורמלי. כל הגוף שלי זרמים, אני עדיין לא מצליח להסתיר את הנשימה. בעליות האחרונות, אתה מרגיש את הרגליים שלך מפמפמות, וזה כואב בטירוף, בחיים לא הרגשתי ככה. כל הכבוד לכם. יאללה, תגובה לאימון. מטורף. מה מטורף? התחת צורף, אתה מת. אי אפשר להמשיך. יש תחושת סיפוק? מטורפת, מת. כל הכבוד. איך היה לכם האימון? היה מדהים, היה חדש, היה פצצה, פשוט פצצה כאילו. לא משהו, אפשר לתאר. היה מאתגר. כמה קשה בין 1 ל-10? 11. 15, אם זה לא חייב לך מספיק. בין 1 ל-10 כמה קשה? 10. יותם, איך היה לך האימון? נהנה. כמה האימון הזה קשה בין 1 ל-10? אין לי מספר. איך היה לך אימון? תורף. ידעת שהוא יהיה קשה? ידעת שהוא יהיה קשה, אבל לא ברמה הזאת. עברת פעם דבר כזה? מה אתה מרגיש עכשיו אחרי האימון? יש לי תחושת מסוגלות. סיפוק ומותש. כל הכבוד. יאללה, תגובה לאימון, איך היה לכם? אני פרסלתי בהתחלה, לא יודע מה חשבתי לעצמי. אמרת לעצמך מה... מה הקושי כאילו? בשתיים הראשונים זה נראה שזה יכול להיות קל, אחרי השניים. לא, אחרי הלאה הרבה יותר נקרוא, זה היה רמת כאב שלא הייתה לי כאילו. העלייה אחורה זה האתגר האמיתי. כן, כן. העלייה אחורה, אתה לא מבין איך אתה יכול לרדת בכלל, מה אתה? אתה שומע את הקולות הכי פנימיים. אתה מתחיל לרדת וכל רגל רועדת. וואו, לגמרי. בקושי אפשר לעמוד. בין 1 ל-10 כמה קשה? 10, 1 משמע. מיליון. אין מספר. לגמרי 10. 20. בין 1 ל-10 כמה קשה? שבוע הבא נעשה. אוקיי, לא?